טוב, יאב, אני רוצה לשאול אותך, להתחיל איתך. תגיד לי, מנסור אבאס, ווינו, איפה הוא נעלם? כמו שלחתי הודעה. זהו, כשצריכים אותו, כשצריכים אותו, אז הוא איתכם, עם השמאל. כשלא צריכים אתכם, אתם, השמאל מחביא אותו? שמאל שלחתי... מתחת לשטיח? שמאל שלחתי לו הודעה. קיבלת הזמנה לכנס העיתונאים, הוא אמר לי, כן, אבל אני מעדיף בתיאום לא להשתתף. אז זו תגובה הכי מרגיזה שאני הייתי יכול לקבל. אני שמע מזה לא. מבחינתי הלא, לא, מבחינתי הלא, אגב, זה לא שרק לא, זה שיש הבהרה די ברורה מצד המפלגות בשמאל, מצד ראשי האופוזיציה, נא לא להגיע ולא להפריע. אנחנו לא רוצים שיקטימו את ההפגנות, עם התמונה שלך. זה מה שהבנתי. זה שורה תחתונה, מה שהבנתי. אני אגיד לך למה זה מדהים. לא, זה מרגיז. זה לא מדהים, זה מרגיז. מרגיז, למה זה מרגיז? זה לגמרי זה מרגיז, כי בסופו של דבר, אם אתה רוצה לדבר על להטיף מוסר בכל הדמוקרטיה, ויש הרבה מה לעשות עם הדמוקרטיה, ושומרי הסף של הדמוקרטיה, ובסוף, אתה אומר, רגע, אבל עם כוכבית. דמוקרטיה לא עושים עם כוכבית. זה לא רק דמוקרטיה, רב, תשמע, זה מגזר שכל הזמן מדבר בשם השוויון. הוא אומר, אנחנו לא מפלים. הימין הוא פשיסטי וגזעני וכל זה. בסוף הם לוקחים את הנציגים של הערבים ומחביאים אותם מתחת לשטיח. יש לה הרבה ביקורת על ה... כבר דיברנו על החלק מזה. על השמאל, אבל אתה לא תגיד אותם בציבור. לא, אני אגיד אותם בציבור. כי בגלל הערבים לא נוטים, לא נוטים להגיד בקשורת על השמאל, כי אחרת לא הזמינו אותם לערוצי התעמולה של השמאל. אז הערבים מאוד פוחדים מהשמאל. אתם ישראל השלישית. אתם הכי פחדנים, הכי פראיירים. הממשלות הכי אלימות שהיו אי פעם כלפי המיעוט הערבי, הממשלות של השמאל. נכון. הממשלות שהתנקרו והתחו והתגזענו ברמות שאי אפשר להתאים, זה דווקא היו ממשלות שמאל. אני לא אומר שלא. אתה יודע מה? אתם טובים רק בדיבורים. הם בהוצאה לפועל. זה נכון. זה עובדה. מה שנכון. זה לא רק דיבורים, גם צריך להגיד, נתניהו ראש הממשלה שאני הקציב הכי הרבה כסף למגזר הערבי, זו האמת, אפילו אחמד טיבי יישאר לי. אתה יודע למה? כי הוא איש שמאל שמתחזה לימין, שמנצל את הימין. הוא לא... נתניהו לא איש שמאל, בואי, אם הוא כזה איש שמאל, למה השמאל כל כך שונא אותו? זה פרדוקסים שיבוא אם אני אבין. מעבר לכל מה שאתה אומר, אגב, תשמע, זה השתמש וזרוק אחי, כלומר, לממשלה, לחברות בממשלה, להקמת ממשלה, זה אפשרי. מה זה לקולות? הכל פתאום. לשותפות פעולה באופוזיציה. אפילו בנט, אחרי שיצא מהממשלה, הוא התחיל לתת קצת ביקורת על כל המהלך שהיה לפני שנה וחצי. אפילו בנט, רק שתבין. בנט אמר שבג"ץ הוא חמאס, עכשיו הוא רוצה להשכין שלום. בנט שיהיה בריא, עלה היום בבוקר לאיזה רעיון. הוא לא אמר שהוא שותק? בגלי צה"ל. לא, אז הוא הפסיק לשתוק. שופר שתיקה? נוכח זה שעומדת להיות מלחמת אחים, אז הוא בא לעצור את מלחמת האחים. אתה מבין, מי שיצר אותה, למעשה בממשלה שהוא כממשלת הכלאיים, שגנב קולות של אנשים שהצביעו לו, בא עכשיו להגיד, והוא חוזר בו. הוא רוצה לדווח בפשרה, כמו שהוא תיווך בין אוקראינה לרוסיה, כמה הוא לא להצליח פה.